אז אני התחלתי להגיד שאני באמת מצד אחד רוצה להמשיך ללמד תמידים כסדרם כל הצדיקים שהגיעו הנה לישיבה זה על מנת להחזיק את אש התורה מצד שני יש כמה דברים שמאוד אקטואליים עכשיו, שאני מרגיש שאני לא יכול להתעלם מהם. אז אני רוצה לומר שתיים, שלוש הערות איך להתבונן במה שקורה היום. נשתדל לא להפליג בניתוחים והרחבות, זה מופיע בעיתונים ובתקשורת, ואני רוצה להשתדל לא לחזור על דברים שאפשר גם לראות את המקומות אחרים. ובכל זאת אני רוצה לומר כמה נקודות חשובות. השאלה הראשונה שאני שואל, מי זה עם ישראל האמיתי? זה שפגשנו לפני שבועיים ושלוש, עם מחלוקות, עם שנאה, עם סכסוכים, עם אפילו ביום הכיפורים, או זה שאנחנו פוגשים ב-13 ימים האחרונים. אני חושב שהתשובה היא ברורה, רק צריך להפנים אותה, צריך להקל אותה. מאוד מאוד עצוב שהיינו צריכים לקבל סתירת לחי כל כך קשה כדי שנשתחרר מכל הקליפות ונחשוף ונגלה את מי שאנחנו באמת, אבל אני חושב שהדבר הראשון שהייתי רוצה שנרכז את המבט בו זה להבין באמת מי זה עם ישראל. כשהרב קוק כותב דור עקבדא דמשיחא תב מלגב וביש מלבר, אז יש אנשים רואים את זה כאיזה סתרי תורה, כאיזה רעיונות קוקניקים. מפני שאנשים מסתכלים על עם ישראל לפי מה שגלוי. אז עכשיו הכל גלוי. מה שקרה, אתם יודעים, אני ככה עושה איזה ביטוי כזה. כשהולך להיוולד תינוק, אז אנחנו אומרים שהאישה יושבת על המשבר. צירי לידה זה מאוד כואב, ויש הרבה דם. והחוויה של לידה, כמו שאתם יודעים, לא יודעים, אבל שמעתם, זה חוויה מאוד קשה. ובכל זאת, בנות ישראל הצדיקות שמחות להיכנס לדבר הזה, כי הם יודעים שנשמה חדשה מופיעה בעולם. בלשון הקודש, המילה משבר היא מקבלת את המשמעות שאנחנו מכירים אותם היום. והנביא אומר, אני אשביר ולא אוליד. אז כשאמרתי את זה כמה פעמים, אז מישהו שאל אותי, נו, ומה ייוולד הפעם? אמרתי לו, מה יהיה בעתיד? אני לא יודע. אבל אתה לא רואה מה כבר נולד? אנחנו עומדים בפני ימים קשים, אין ספק,
ואני חושב שמה שכולם מסכימים זה שאנחנו לא נחזור למה שהיינו פעם. מישהו אמר לי, בא אליי בשמחה וסיפר לי שהוא ראה על עיריית תל אביב כתובת גדולה, אין ימין ואין שמאל, כולנו, לא יהיה ימין ולא יהיה שמאל, אנחנו כולנו עם אחד. ואני אומר, צריך להיות עיוור בשביל לא לראות מה מתרחש ב-13 ימים. יש כל כך אנשים שהם עסוקים בכישלון ובכאב ובזוועות, והם לא מרימים את הראש לראות בינתיים מה כבר נולד בתוך עם ישראל. האהבה, אחווה, ראות, אחריות הדדית, כולם מגיעים גם מחוץ לארץ, בלי הבדל ימין או שמאל, כולם מחבקים. זה דבר מדהים איך שאנשים מהדרום ואנשים מהצפון מתקבלים בזרועות פתוחות בהרבה מאוד מקומות בארץ, לא רק אצל המשפחות שלהם, אלא כמו שאתם יודעים, בהרבה מאוד מקומות פשוט מחבקים אותם ונותנים להם שפע כזה. אני לפני כמה ימים עשיתי סיבוב בבתי חולים לבקר פצועים. אי אפשר לעמוד בשיטפון הזה של אנשים שבאים ונותנים מתנות ואוכל ומסתובבים איזה גלידות וארטיקים ומה אפשר לתת לך וכולי וכולי, לא לפצועים, למשפחות שנמצאות שם בזהו. ובעיקר הרוח הגדולה שמפעמת היום בחיילינו. אני מניח שכולכם מבינים שלהיכנס לעזה זה לא יהיה בדיוק פיקניק. כולם מבינים שזה הולך להיות קרב מאוד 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 קשה. וכמעט אין מי שלא מבין שזה לא ייגמר בלי שנתמודד גם עם החיזבאללה. ואתם יודעים שהחיזבאללה זה בערך פי 10 מהחמאס, וזה צבא מאורגן עם הטכנולוגיות בשמיים שאיראן מספקת להם, וזה מלחמה רצינית נגד צבא גדול וחזק. אף אחד לא משלה את עצמו מה המשמעויות של מלחמה כזאת. אני חושב שבמובן מסוים מאז מלחמת השחרור לא היה לנו מלחמה כל כך קשה ומסובכת כמו שיש לנו היום. יום הכיפורים היה זעזוע גדול, אבל זה קרב של צבא מול צבא, זה מתנהל רחוק מהיישבים, והיכולת הצבאית של חיילינו היא מכריעה במהירות את כל המצב. היום כשאנחנו, כשהחמאס מסתתר מאחורי הגב של 1.5 מיליון אזרחים ויש לנו מגבלות איך לפעול, היום שהחיזבאללה מקבלת את העזרה מאימפריה, אימפריית רשע שנקראת איראן, אני חושב שמאז מלחמת השחרור לא היה מלחמה כל כך קשה. ולא אמרתי עדיין כלום על העובדה שיש בעזה כ-220 חטופים שאנחנו לא יכולים להתעלם מהעובדה הזאת ואיך בדיוק מנהלים את הקרב גם מתוך הידיעה הזאת. ובכל זאת, מי שרואה את רוח הגבורה שממלאת את
כל החיילים בכל מקום שהם, ואת המאמצים האדירים של אנשים שרוצים להתגייס. אנשים שבאים מחוץ לארץ, אנשים, כן, איך עבר לי שימל, מתקשרים אליי אנשים שכבר מזמן לא עושים אלוהים ומתחננים שאני אקח אותם. וזה בכל היחידות. גבורה כזאת, אני רוצה לעשות הבחנה. תמיד היו לנו גיבורים, בכל התקופות, דמויות כאלה כמו מאיר הר ציון וכדומה. אבל שעם שלם מלא רוח, נחישות וגבורה ורק אומר תנו לנו להילחם עם כל המשמעויות של מלחמה כזאת, זה דבר מיוחד שאני חושב שזה ממש מה שבשבת למדנו, שאומר הרמב״ם, זה רוח השם. זה תחילת מעלות הנבואה. כלומר, פה אנחנו נפגשים שהאנושיות מתרוממת לקבל מימדים שמעבר להיגיון האנושי. וזה הרמב״ם קורא לזה רוח הרמב״ם. כך הרמב״ם מסביר את מה שהנביא אומר, רוח השם, ותצלח עליו רוח השם וכו'. אבל יונתן בן עוזיאל מתרגם בכל המקומות האלה, רוח גבורתא מן קדם השם. והוא מאוד מאוד מדייק, כשיש מקומות שמדובר על נבואות, אז הוא מתרגם רוח נבואיה מן קדם השם. אבל בכל המקומות האלה שהרמב״ם אומר, יונתן בן עוזיאל מתרגם רוח גבורתא מן קדם השם. צריך להבין, השכינה בתוכנו, רוח השם מעוררת את עם ישראל גם לאחדות, גם לגבורה, גם למסירות הדדית, באופן שאי אפשר לתאר. ואני מרגיש צורך לומר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. זה עם ישראל האמיתי, וזה בא כדי שנכיר את עצמנו. מי שלא מאמין בכוחות שלו, אי אפשר לדרוש ממנו שיעשה הרבה. הציניות ששלטה בחברה רק לפני שבועיים שלושה על המצב של עם ישראל, זה הכל קליפה. זה הביש מלבר. עם ישראל האמיתי, המהותי, זה מה שמתגלה היום. וזה כבר נולד. ואסור לשכוח את זה. אני אומר את זה במיוחד היום, כשזה הכל מאוד ברור, כי אני מתאר לעצמי שאחר כך יבואו ויתחילו לעסוק מי השם ולמה השם וכו' וכו' וכל מיני דברים, ויהיה מאבק פוליטי. אני מאמין שגם זה יתנהל בצורה אחרת ממה שזה היה בעבר, אבל אני אומר לכולנו, הסתכל עכשיו בראי ונגיד זה עם ישראל האמיתי, ונדע שזה אנחנו, ומשם אנחנו יוצאים, וכל פעם נשאל את עצמנו עד כמה אנחנו אותנטיים, עד כמה אנחנו אמיתיים, עד כמה אנחנו מבטאים את הצד הטוב, הנפלא, שקיים בעם ישראל. אני שוב רוצה להדגיש, אני מלמד את מאמר הדור ואת דברי הרב שנים רבות, כמו שאתם יודעים.
הביטוי של תיקוני הזוהר, דור עקבד הנמשיך חתם מלגב וביש מלבר, עם הרב מסביר אותו הרבה. ואני מודיע לכם, כל הזמן אני נפגש שוב ושוב עם אנשים שקשה להם להבין את הדבר הזה. כי הם רגילים להסתכל רק עם המשקפיים של מה שאנחנו רואים בחוץ. להאמין שמתחת הקליפה הזאת מסתתר כוחות אדירים של קדושה, של אהבה, של מוסר, של צדק, קשה להם. הם כותבים מאמרים עכשיו למה זה רב עם זה ולמה זה רב עם זה ומי צודק וימין ושמאל וכל מיני דברים. זה המציאות. מה שהרב אומר, נו טוב, לניסטר, אנחנו אין לנו עסק בניסטרות. ואני אומר לכם, כך אני חושב, סליחה, זה מה שנקרא, לא ראיתי את זה, לא כתוב ולא שמעתי את זה מרבותיי, אבל כך אני חושב, שמה שהרב כותב לבן שלו באחת האגרות כשהוא מגיע לארץ, ידעתי כי למחיה שלחני השם על אדמת הקודש. כלומר, הרב מרגיש שיש לו שליחות מיוחדת כאן בדור הזה, בתקופה הזאת. ואני תמיד מזכיר לכולם, הרב עליין עלה לארץ בשנת תסדר תפשין סמך דלד, במניינם זה 1904, זה היה התחלה של עלייה שנייה. באותה שנה הגיע הנה בחור צעיר בן 18 בשם דוד גרין, שאחר כך שינה את שמו לבן גוריון. עד אז רובה דרובה של תושבי ארץ ישראל היו שומרי תורה ומצוות. עלייה שנייה זה הגל הראשון של אפיקורסים שעלו לארץ. ואתם יודעים שהיו מושבות שלא רצו לקבל אותם כפועלים, כי הם ראו מה שהם עושים, רוקדים יחד בחורים ובתולות, השם ירחם. אז סילקו אותם מהמושב. אבל אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. בסופו של דבר, וזו סוגיה שאני עכשיו לא ארחיב בה, קמה לנו מדינה כזאת. והרב קוק לאורך כל הדרך, הוא מצד אחד נאבק על כל חילול שבת ועל כל סטייה מדרך השם, אבל מצד שני הוא מאמין באמונה שלמה שזה דור גדול ושיש סימטה דשמיא ושזה התחלת הגאולה, והוא מחזק מאוד את בניין הארץ גם כשהוא נסע על ידי אנשים רחוקים מתורה. והנקודה שהוא כל הזמן מדבר עליה, וזה חידוש שכמובן זה לא הוא בחדש, זה כתוב בזוהר, אבל שהוא מרחיב בה באופן בלתי רגיל, זה שכל מה שאנחנו רואים בחוץ זה קליפה, ובפנים יש דברים נפלאים. יש איגרת אחת של יש איגרת אחת לרב מילשטיין. הרב מילשטיין היה לו זכות גדולה. היה לו שלושה בנים. רחמנא ליצלן, שלושתם נהיו קומוניסטים. מטריאליסטים. אז הוא היה באותם ימים נהוג על הילדים ש התנתקו לגמרי מתורה, לשבת עליהם שבעה ולהתנתק מהם.
והוא שאל את הרב קוק מה לעשות, והרב קוק כמובן אמר לו שלא, ולהאמין בטוב שלהם, ויש האגרות לרב מילשטיין, זה חובה ללמוד את כל האגרות האלה, ולא ניכנס עכשיו להרחבה. אני רוצה להזכיר רק דבר אחד שהוא מאוד אקטואלי. באחת האגרות, הרב מילשטיין שואל את הרב, אולי אתה יכול להסביר לי מה אתה אומר? כזה, זה היה נשמע כזה ניסטר. אז הוא אמר, טוב, אתה צודק, זה באמת מקורו ברזי תורה, ואני לא יכול להרבות הרבה, אבל הוא מסביר. ובתוך ההסבר, הוא מביא ביטוי מיוחד מהזוהר, שהמשיח יוצא מהיכל כאן ציפור. מה זה? מה פירוש הדבר? אז אני זוכר כשלמדתי את זה, ביקשתי ממורי ורבי הרב טאו שיסביר לי מה זה הביטוי הזה, כי הרב רק מזכיר אותו והוא לא מבאר הרבה. אבל הרב טאו אמר לי דבר פשוט. אצל היונקים רואים הריון גם מבחוץ. הבטן מתחילה לתפוח ולתפוח ולתפוח, וגם מבחוץ רואים שיש פה הריון. לעומת זה, אצל ציפורים, אתה לא רואה כלום. הכל מתחולל מתחת לקליפה. כן? מי שיש לו, למשל, לול, כזה חממה לדגירה של אפרוחים, הוא יכול להיכנס... מונחים שם על המדפים מאות ביצים, שום דבר לא קורה, נכנס עוד יום, עוד יום, שבוע, שבועיים, שום דבר לא קורה. והוא משקיע בזה הרבה, הכסף לחמם את החממות האלה זה הרבה. ואז יום אחד האפרוחים נוקרים את הקליפה, ופתאום יש שם צווחות וצרחות של מאות אפרוחים קטנים שבקעו מן הביצה. ההתפתחות של אורו של משיח מסיבות שלא זה המקום להרחיב בהם, הם מתחוללים מתחת לקליפה. ומי שלא מבין את זה, הוא לא רואה כלום. שום דבר לא קורה. זה עם ישראל. זה עם אחד. זה גאולה. הוא לא יכול להבין את זה. ואז פתאום קורה משהו, והקליפה נבקעת, וחיים שלמים מתגלים. עכשיו, החיים האלה, הם התפתחו במשך שבועות. אבל הם לא יוצאים החוצה לפני שמגיע הזמן. אני אומר פה את המשל הזה, כי אני רוצה שוב לחדד את הנקודה העיקרית שחשוב לי לומר אותה בימים האלה. מה שבקע את הקליפה, כן, לפעמים זה מאוד לא נעים. זה משבר מאוד קשה, וכולנו יודעים, אין צורך להרחיב בתיאורים. אבל עובדה, מאותו רגע שזה קרה, פתאום יוצא החוצה עם חדש. זה לא חדש, זה בדיוק מה שהרב מלמד אותנו, זה כל הזמן היה שם. ומי שהיה לו עיניים פנימיות היה צריך להאמין בזה כל הזמן. אבל גם כל הציניקנים וכל אלה שהיו מדברים ככה על הקוקניקיזם הזה ועל כל מיני דברים, לא יכולים שלא לראות. זה עם ישראל. ועכשיו הוא יצא מהקליפה, גור אריה יהודה, כארי יקום וכלבי יתנסה ויאכל טרף מדם חללים ישתה. זה ברור. היום כולם רואים את זה. למה אני מרחיב בזה?
ואני עכשיו בכל הזדמנות שיש לי אני רוצה לדבר על זה, למה? שלא נשכח. אני מעריך שעוד יהיו לנו ימים קשים. ואתם יודעים, עד שכל עם ישראל לא יחזור בתשובה, אז עדיין יש פה בתוכנו הרבה התמודדויות. לא לשכוח מי אנחנו. גם כל הספקנים וכל הציניקנים וכל אלה שהרבה זמן הרשו לעצמם ככה לדבר על עם ישראל בצורה שלילית, זה עם ישראל האמיתי. ומי שלא מכיר תקראו, אני פשוט, אני אגיד לכם את האמת, אני לא יכול, אני כמעט ולא קורא ברשתות החברתיות וכל הדברים, אני גם לא יודע איך להשתמש בזה, אבל יש וואטסאפ אחד משפחתי שלנו, ששם שולחים לנו כמה דברים, כל מיני דברים שבני המשפחה, חלקם מגויסים, חלקם לא, אבל מספרים לנו מי זה עם ישראל. כן, אתמול טלפנתי לרב אליעזר קשתיאל, ביקשתי ממנו שיספר לי במדויק את סיפור הגבורה של האחיין שלו. אני לא יכול עכשיו להאריך בזה, אבל יש, אני אומר שוב, זה לא רק שיש עשרות סיפורי גבורה, זה לא רק שפתאום בכל הארץ אנשים קמו, לקחו אקדח ויצאו לשטח. כן? היינו, הלכתי לנחם את את המשפחה ששני הבנים שלה נהרגו, והם נכדים של הרב איתן אייזמן ששיקל בן בצבא, ואני מכיר אותם שנים, וזה הלכתי לנחם את המשפחה. לא ידעתי. שני אחים, אחד בן 24, אחד בן 31, אזרחים, לא חיילים, היו בבית בבאר שבע. שמעו בבוקר שיש בעיות בעוטף, לקחו את הרכב הפרטי שלהם, שמו אקדחים ונסו להילחם. ונלחמו בבארי עד שנהרגו. היום, כן, מכירים, כן, איש העירה סיפר לי שהוא זיהה, כשהם הגיעו לבארי, הוא זיהה את אחד מהם. אבל אני אומר יותר מזה, בעיניי, תמיד היו לנו גיבורים, אבל זה שכל עם ישראל היום מתלכד סביב העניין, זה שרבבות, אולי מאות אלפים, אני לא יודע מספרים, אבל ודאי מספרים עצומים של לוחמים, רוצים להיכנס לעזה וללבנון, זה גבורה יוצאת דופן, והחום האנושי שמתגלה סביבם וסביב אנשי העוטף, אנשי הצפון, הוא משהו יוצא דופן. לא לשכוח את זה. זה מה שמסתתר מתחת הקליפה. זה סדרי הגאולה. ככה מתגלה מי זה עם ישראל. וגם אם יבואו ימים קשים יותר, ושוב הציבוריות יהיו כל מיני דברים, שלא נשכח, זה רק הקליפה, אבל המהות העצמית שלנו, של עם ישראל, זה מה שרואים עכשיו. זה נקודה ראשונה שחשוב לי להסביר אותה. נקודה שנייה,
זה בכלל, אתם יודעים, אני תמיד אומר שאם רוצים להבין משהו, צריך להסתכל על זה קצת מרחוק, בפרספקטיבה כללית יותר. אני חושב שמה שקורה היום זה בדיוק, אבל בדיוק אחד לאחד, מה שקרה לפני מלחמת העולם השנייה. איראן היא בדיוק כמו גרמניה הנאצית. זה שהאליל של גרמניה הנאצית היה ניטשה והאליל של איראן זה מוחמד, זה לא משנה. אבל בשני המקומות האלה עסקו בפיתוח יכולות לחימה על מנת לכבוש, על מנת לחסל אחרים, על מנת שהאידיאולוגיה שלנו תתפשט בעולם. ואין שום הבדל ברמת האכזריות והנכונות לעשות את הזוועות הכי גדולו, הכי גדולים בין גרמניה הנאצית ובין איראן. וראינו את זה. הם אפילו לא הבינו, כל כך בתוך רעים, הם לא הבינו איך שהם יורים לעצמם ברגליים. זה שהם נתנו הוראה לשרוף גופות ולצלם את הכל ולזה, ולהפיץ את זה, הם חשבו שזה יחליש אותנו. אבל פתאום כולם ראו שזה השטן בעצמו. אבל השטן הזה זה לא רק בעזה. מי שמוביל את כל התהליך, במובן של תכנון ואמצעים וכלים, זה איראן. באותו דבר החיזבאללה. ארצות הברית יודעת את זה. בריטניה, אירופה יודעים את זה. והם מסתכלים על מה שקורה. תראו, אני לא יודע כמה מכם קראו על מלחמת העולם השנייה, תרשו לי לשתף אתכם בשלוש דקות של היסטוריה. כשמלחמת העולם הראשונה נגמרה בכניעה של הגרמנים, ארצות אירופה האחרות וארצות הברית שהכירו את הרוע ואת הסכנה שבגרמנים, בתוך הסכם הכניעה הם כתבו כמה דברים. הראשון שבהם, שאסור לגרמניה לייצר נשק. אולי נשק קל, אני יודע, אקדחים רובים של המשטרה, אבל אסור להם לייצר טנקים, אסור לייצר מטוסים, אסור לייצר ספינות משחטות וצוללות. אסור. זה אחד התנאים של הכניעה. התנאי השני, שהם יוותרו על חבל הסודטים. עזבו רגע, אני לא נכנס כרגע לדבר הזה. עכשיו, בערך 6 שנים לפני פתיחת מלחמת העולם השנייה, היטלר התחיל לייצר את הנשק. אבל לא יכול לכבוש את העולם בלי נשק. בתי חרושת בגרמניה עבדו 24 שעות ביממה לייצר טנקים, מטוסים, בלי סוף, ספינות וצוללות. זה לא היה סוד. עכשיו, אם בריטניה וצרפת, לא מדבר על ארצות הברית, בריטניה וצרפת שכנים, היו אומרים להיטלר, תקשיב, בהסכם אסור לך לעשות את זה. ואם לא תפסיק את זה, אנחנו נפציץ את זה. יכול להיות שהוא לא היה מאמין, אם הם היו פשוט שולחים מטוסים ומפציצים את הבתי חרושת, לא היו להיטלר מטוסים להתנגד לזה, לא היו לו טנקים, הוא לא היה יכול היה להתנגד לזה, הוא היה נכנע. ולא הייתה מלחמת עולם שנייה. 50 מיליון בני אדם נרצחו, אני לא מדבר על פצועים, 50 מיליון הרוגים, ואני לא מדבר על תאי הגזים. אפשר היה למנוע את זה בצורה פשוטה על ידי זה
שאם הוא לא מפסיק להפעיל את הבתי חרושת האלה, מפציצים אותם. והיו חוסכים. עכשיו אנחנו עומדים אותו סיפור. איראן בונה יכולת הפצצה אטומית. היא לא מכחישה שמטרתה לשלוח פצצות אטום ולהשמיד את מדינת ישראל. זה לא סוד. ארצות הברית, בריטניה, צרפת, כולם מחבקים את הידיים ואומרים יהיה בסדר, נעשה את המסכמים, מסכמים, יהיה בסדר, יהיה בסדר, יהיה בסדר, אל תחששו. זה לא יקרה. מי היחידי שאין לו ברירה? והוא נלחם נגד איראן? אתם יודעים שצהל כל הזמן מפציץ את המשלוחים של איראן בסוריה ובלבנון? היחידים זה מדינת ישראל. קטנטונת. לעומת ארצות הברית ומדינות אירופה ובריטניה וזה, מי אנחנו? כזה. אבל קורה פה משהו שצריך להסתכל עליו במשקפיים היסטוריות. איראן וכל גרורותיה יודעים שברגע שעם ישראל יגאל ונכון יהיה בית השם בראש הערים ונישא ומגבעות, לא יהיה אסלאם. הם יודעים את זה. והם נאבקים נגד הגרעין של הטוב האלוקי בעולם. ואנחנו מוצאים את עצמנו שוב לבד. כן, נורא יפה, כולם מוחאים לנו כפיים, באים הנה ראשי מדינות, ואומרים לנו, יפה מאוד מה שאתם עושים, ולפני שהוא עוזב, ביידן מודיע, אבל אני לא אעזור לכם במלחמה, זה בעיה שלכם. מה זה מלחמה נגד החמאס ונגד החיזבאללה? זה מלחמה נגד איראן. אגב, אני לא מתנבא לעתיד, אבל זה כמעט ברור לי שזה יתגלגל גם למלחמה ממש בתוך איראן. כי איראן לא תרשה שנחסל את כל הזרועות שלה ותשתוק. העולם יודע את זה. ומדינת ישראל הקטנטונת עומדת לבד מול הרשע העולמי, מול הנאציזם המודרני, וכולם מסתכלים בצד איך אנחנו נעשה את זה. כי לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב, השם מלך עולם ועד, עבדו גויים מארצו, רבות מחשבות בלב איש ועצת השם היא תקום. באמת, לולי האמונה שרוח גבורת מן קדם השם היא זו שמעוררת אותנו, קשה להבין איך עם כזה קטן צריך להילחם נגד כל כוחות הרשע העולמי. אני לא רוצה יותר להאריך בזה, אפשר להאריך בזה, ואיפה רוסיה עומדת וכל מיני דברים, אבל זה, אתם בסך הכל מבינים מה שאני רוצה לומר. מה שאני רוצה לומר, אנחנו נמצאים בהתרחשות היסטורית אדירה. עם השם, עם ישראל, עומד לבדו מול הרשע העולמי. אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא יסייע בידינו, חזק את מגיני ארץ קודשנו, והנחילם ישועה וניצחון, ונתת שלום בארץ. צריך להבין ולהסתכל על האירוע הזה בפרספקטיבה ההיסטורית הזאת, לא פחות מזה. זה לא איזה סכסוכי שכנים, זה לא איזה בעיה של גבול, זה עם השם, עם ישראל, הוא היחידי
שלא מוכן לוותר על האמת ועל הצדק, והוא מוצא את עצמו נלחם לבדו נגד הרשע העולמי היותר גדול בעולם היום. האסלאם הקיצוני היום זה הנאציזם המודרני. ויש לו יותר כסף ויותר אמצעים ויותר יכולות טכנולוגיות ממה שהיה לגרמניה הנאצית. בהבדל אחד. לפני 80 שנה אנחנו היינו בגלות, ולכן יכלו בכוח להכניס 6 מיליון יהודים לתוך תאי הגזים, ואין פוצה פה ומצפצף. כן, אתם יודעים. מטוסים של בריטניה ובעלות הברית טסו מעל אושוויץ כדי להפציץ מפעלי נשק גרמנים, והתחננו לפניהם שיפציצו את המשרפות של אושוויץ. אם הם היו מפציצים את המשרפות של אושוויץ, היו יכולים לחסוך לפחות בסוף המלחמה עוד 500,000 יהודים מהונגריה. בחודשים האחרונים של המלחמה, הגרמנים עבדו מסביב לשעון כדי לחסל עוד 500,000 בתאי הגזים. כבר הם ראו שהם מפסידים בחזיתות. הם כבר ראו שהתחילה הפלישה בנורמנדי והרוסים התחילו להדוף אותם, והגנרלים שהם ידעו שהם הולכים להפסיד את המלחמה. לכן אגב היה איזה ניסיון קטן של מרד נגד היטלר, כי אמרו לו, אתה לא רואה, אתה הולך להפסיד את המלחמה. אבל לא היה אכפת לו. לא אכפת לו כי הוא היה שהיד. זה יסוד הרשע. אני מוכן למות, העיקר להרוג. אז מכונת השמדה של היהודים עבדה יום ולילה. הערובות עבדו יום ולילה. וכבר ידעו מה יש שם. והתחננו לאמריקאים ולבריטים, תפציצו את המשרפות האלה. חבל לבזבז פצצות בשביל להציל 500,000 יהודים. אתם מבינים? לא להתבלבל. גם היום. ביידן מחבק אותנו ומודיע, אבל אני לא אעזור לכם. זה בעיה שלכם להתמודד עם כולם. אז ריבונו של עולם מגלגל אותנו למקום שאין לנו ברירה. אנחנו לא שמחים בזה. אנחנו מבינים את כל הבעיות שיש סביב זה. אבל לשם הקדוש ברוך הוא לקח אותנו, ובעזרת השם אנחנו מאמינים שננצח. ופשוט אני כל הזמן פוגש עוד ועוד חיילים ושומע אותם, זה לא יאומן איזה רוח גבורתא מן קדם השם מפעמת בכל הזרועות. אני לא יודע כמה מקרים כאלה יש, אבל היה לי קשה אפילו באופן אישי, כשנודע לי, כן, אחד מבוגרי המכינה, הוא נהרג בעוטף, אתם יודעים, יוסף גדליה, זיכרונו לברכה, נגמר השיבה, אחיו חזר לסיירת מטכ"ל להמשיך להילחם. גם האח למד פה, כן? שיבדל לחיים ארוכים, אבל סיירת מטכ"ל כנראה יש לה תפקידים מאוד מאוד קשים במלחמה הזאת. ואני מתפעל לא רק ממנו, אלא גם ההורים שלו, שלא אמרו לו, תשמע, בבקשה תישאר בבית. נתנו לו את האפשרות ללכת ולהתגייס למלחמה. לכן אני אומר, יש פה רוח גבורתא מן קדם השם, ובעזרת השם אנחנו יראינו ניסים ונפלאות במלחמה הזאת. זה הדבר השני שרציתי לומר. הדבר השלישי והאחרון שאני רוצה לומר, קיבלתי טלפון מבוגר שלנו שהוא קצין ביחידת מילואים, וסיפר לי שהגיע לשם איזה מישהו מהעוטף והתחיל לספר להם על כל הזוועות
והוריד את המורה לכל החיילים. וכמובן, זה השם, וזה השם, וזה השם, וזה השם. ואני שומע גם ברדיו. איך יכול להיות שמי שמנהל היום את המלחמה, זה אותם אנשים שהם אחראים לכישלון, הם אחראים לכל הקונספציה הזאת. זה לא אנשים אחרים, זה אותם אנשים שהם היו אחראים שזה לא יקרה, והם נכשלו במלאכתם, והם עכשיו מנהלים את המלחמה. אפשר להשתגע, לא? אנשים שואלים אותי שאלות על הדבר הזה. אני רוצה לומר דברים ברורים. אני רוצה לומר שני דברים. דבר ראשון, אני לא מכיר את התחקירים, ואני לא יודע מה היו יכולים לדעת ומה לא היו יכולים לדעת. אבל אני רוצה לומר דבר מאוד חשוב, שנדע. הכישלון הבסיסי של הקונספציה המוטעת הוא של כולנו. זה לא התחיל. זה, ביום הכיפורים עוד אפשר היה לומר שיתעו אותנו והמערכת של המודיעין כשלה ושר הביטחון כשל שהוא לא הבין את הסכנות וכו' וכו'. היום קשה לומר את זה. למה קשה לומר את זה? כי הקונספציה המוטעת מושרשת בחברה הישראלית כבר 30 שנה מאז הסכמי אוסלו. בהסכמי אוסלו אנחנו פתאום, לא יודע, פתאום אחרי הרבה מלחמות, אחרי כל מיני דברים, אני לא קשור לנתח איך זה קרה, אבל קרה שם דבר אחד. ניצחה תפיסת עולם שאומרת, אם רק ניתן לערבים קצת מה שהם רוצים, וניתן להם תנאים כלכליים טובים, ונדאג להם, לא ישתלם להם להילחם איתנו, הם לא ילחמו איתנו. אני רוצה לספר לכם על זה שני סיפורים חשובים. האחד, שפה במכינה, אתם יודעים שהיו שנים שבוגי יעלון היה בא ומרצה כאן, במכינה. הוא סיפר שבתקופת הסכמי אוסלו הוא היה אז ראש אמן. והיו לו ביד נתונים שיאסר ערפאת מארגן טרור. והוא בא לדרג המדיני ואמר להם, תראו, יש לי ידיעות שהוא, יאסר ערפאת, הוא את הכסף שהוא מקבל ואת הזה, הוא דוחף לטרור. אמרו לו, זה רק לצורכי דעת קהל, כדי להיות פופולרי. אז מה? אז מה אם זה, אז זה הקהל שלו. אז, אבל הוא מארגן טרור. סיפור שני. מיד אחרי החתימה של הסכמי אוסלו, יאסר ערפאת דיבר במסגד גדול ביוהנסבורג, כשמיליוני מוסלמים מקשיבים לו, וכמובן גם כל המודיעין העולמי מקשיב לו. והוא אומר, אל תדאגו, הסכמי אוסלו זה כמו הסכם קורייש. אתם יודעים מה זה הסכם קורייש? טוב, עוד לא היה פה, אנחנו בדרך כלל מביאים פה מישהו שקצת יסביר מה זה האסלאם. 100 שנים ראשונות של האסלאם זה רק מלחמות, כן? אתם תבינו. זה לא דת שהתפשטה באופן רוחני. זה דת שמשך 100 שנה לוחמים לאט לאט כבשו שטחים ואסלמו בכוח מאות מיליוני אנשים. איך זה התחיל? מוחמד הוא בא לאנשי מדינה וסיפר להם על ההתגלות של המלאך גבריאל וארגן סביבו חבורה של מעריצים. טוב,
ואז הוא בא למכה וניסה לעשות שם אותו דבר, גירשו אותו ואסרו עליו להיכנס למכה. עכשיו מכה הייתה עיר מרכזית, ולכן כל השיירות הגדולות שחצו את המדבר, אתם יודעים, כולל מה שנקרא מאפריקה לאירופה ולאסיה, הם עברו דרך מכה, ולמכה היה צבא חזק שהיה מלווה את השיירות. ברגע שהם קלטו מה מוחמד רוצה, כנסו את הצבא למכה, ומוחמד ראה שהוא לא יכול להכריע את מכה. אז הוא בא אליהם ואמר, טוב, בוא נחתום הסכם שלום צודק ובר קיימא. אני מתחייב לא להילחם בכם. ההסכם הזה נקרא הסכם קורייש. וחתמו הסכם. אחרי שחתמו את ההסכם, אז אנשי מכה התמימים שלחו את הצבא שוב ללוות את השיירות. מוחמד חיכה בסבלנות עד שהוא ראה שמכה מתרוקנת קצת מחיילים, ואז הוא לקח את החבר'ה שלו, נכנסו למכה, כבשו את מכה, שחטו את כל מי שלא רצה אותם, ומאותו רגע מכה היא שייכת לאסלאם. אז כתוב בקוראן, אמרת לנו שאלוהים שונא שקרנים, אז איך יכול להיות שחתמת על הסכם שלום ואחר כך נכנסת ועשית מלחמה? התשובה, אלוהים שונא שקרנים, אבל יותר מזה הוא שונא את הכופרים, ובשביל להילחם בכופרים מותר לשקר. הבנתם? לא הבנתם. מיד אחרי חתימת הסכמי אוסלו, יאסר ערפאת אמר את זה במסגד ביוהנסבורג. כל העולם שמע את זה. אבל נתנו לו אחרי זה פרס נובל לשלום. לא, זה רק צורכי דעת קהל. סיפור שלישי. בדידיה ועובדה. השירות מילואים האחרון שעשיתי לפני הסכמי אוסלו היה בעיירה קרובה לג'נין בשם קבטיה, שהייתה עיירה שקטה. אבל מה, מחוץ לעיירה היו גרעינים של חשש של מחבלים. אז אנחנו ישבנו, והפלוגה שלי ישבה במרכז קבטיה, עשינו שם סיורים של שלושה חיילים ברחובות, אז מספיק היה, והיה תקופה שקטה יחסית. פעם שנייה נכנסתי לקבטיה בחומת מגן. כשכבר אי אפשר היה להשלים יותר, וכל הזמן אוטובוסים התפוצצו, ומאות אזרחים ישראלים נרצחו, אריק שרון הבין שאי אפשר לשתוק, ואז הוא פתח את חומת מגן, ולי יצא שהגדוד שלנו בפיקודו של הרב אוהד טירון, היה אז המגד שלנו, נכנסנו וכבשנו את קבטיה. בהתחלה היינו בטולקרם, אחר כך לקבטיה. החמ"ל של הגדוד הוקם בבית הספר העממי של קבטיה. אתה רואה את זה לפי הגודל של הכיסאות והשולחנות, שזה בית ספר עממי, ילדים קטנים. עכשיו, אני נכנס לשם, אני לא מאמין למה שאני רואה. בכל הכיתות ובכל המסדרונות, 180 מעלות מסביב, יש תמונות של שהידים, של אנשים שמחזיקים סכין עם דם מטפטף, ובנדאץ' כזה, וקלאץ', ולמעלה התמונה של אל-אקצה, וכתוב שם משהו בערבית. למחרת, תפסנו איזה מבוקש, והבאתי אותו לחמ"ל, לאיש השבק, לחקור אותו. אז אמרתי לאיש השבק, תשאל אותו
אם הוא לא מתבייש שככה מחנכים ילדים בגיל 6. התברר שהרבי הזה ידע עברית. אז הוא עונה לי ישר, אני צריך להתבייש? אתם צריכים להתבייש, אתם הבאתם את יאסר ערפאת. לפני שיאסר ערפאת הגיע, לא היה דבר כזה. שתקתי. ידעתי שהוא צודק. אני הייתי שם בקבטיה. לא היה דבר כזה לפני כן. אני מחזיק בבית קלטת עם סרט טלוויזיה שהוא בארץ, הקרינו אותו, לקחו מתוך הטלוויזיה החינוכית הפלסטינאית קטעים והקרינו את זה כאן. יש שם דברים מזויים, אבל אחד אני רוצה לספר. שוב, בית ספר עממי, על הבמה עומדת ילדה, זה היה 10-11, משהו כזה, לבושה שחורים, ונותנת נאום, בשבילך פלסטין אני מוכנה למות, בשבילך פלסטין אני מוכנה למות, ועושה את התנועה הזאת עם סכין פלסטיק ונופלת. זה הצגה. ואז מתוך הקהל קם יאסר ערפאת, עולה לבמה, מרים אותה, מחבק אותה ואומר, כולנו שהידים! וכולם אומרים, כולנו שהידים. אתם מבינים? 30 שנה מדינת ישראל חושבת שהיא פועלת למען הביטחון על ידי זה שהיא מחסלת מחבלים. אבל מה זה עוזר? אם כל הזמן מתחנכים ילדים בכל יהודה ושומרון להיות שהידים. זה לא משנה כמה אתה מחסל. על כל מחבל שאתה מחסל גדלים 20 חדשים. לא בגלל שאין להם תנאים כלכליים. בגלל שמגיל 6 מחנכים אותם שהדבר הכי גדול בעולם זה להיות שהידים. אתם מבינים, הרי כולם מתמודדים עם השאלה, הרי נהרגו איזה 1,500 מחבלים שנכנסו לארץ. אני שואל אתכם, כשהם יצאו למלחמה הזאת, הם לא הבינו שהם הולכים למות? כן. אז יש כאלה אומרים, נתנו להם סמים וזה, לא להתבלבל. אני אולי בהזדמנות, יש לי את הקלטת הזאת, אני אראה לכם, זה לא יאומן, איך מחנכים עד היום. עכשיו אני אומר משפט קשה, אני חושב גם בבתי ספר בישראל, מחנכים את האנשים שהדבר הכי גדול והכי חשוב זה להיאבק, להחזיר את ארץ ישראל לאומה ערבייה. עם אסלאם או עם לאומנות, אני לא נכנס יותר להרחבות של זה. 30 שנה, עכשיו, זה לא דבר, כולם ראו את זה. את הסרט הזה על ערפאת הקרינו בטלוויזיה הישראלית. זה לא שרבין ופרס לא ידעו מזה. כולם ידעו מזה. חיו באשליה. שזה רק בהתחלה, זה רק בגלל זה שאנחנו עוד לא נותנים להם את כל מה שהם רוצים. אם רק ניתן להם וניתן וניתן וניתן, יהיה שלום. אני זוכר שאהוד ברק עלה לשלטון כשהוא הבטיח שהוא יוציא את צהל מלבנון ויביא את החיזבאללה לגדר של היישובים שלנו. וכולם מחאו לו כפיים והוא נהיה ראש ממשלה, שהוא עשה, הוציא את צהל מלבנון והביא את החיזבאללה לגדר. למה? הוא לא אדם רע. הקונספציה שאם אנחנו נהיה נחמדים לערבים ולא ניקח להם שום דבר ונעזור להם וניתן להם וזה וזה, לא כדאי להם להילחם נגדנו. למה אני אומר את זה?
כי זאת תהיה טעות עכשיו לחפש את הקורבן התורן. זה בגלל שר הביטחון, זה בגלל הרמטכ"ל, זה בגלל הראש אמ"ן, זה בגלל הזה. רבותיי, מדינת ישראל שקועה 30 שנה בדמיון. אני חושב שמה שקרה אמור קצת לפתוח את העיניים ולהבין שטעינו. ההבדל היסודי בין מלחמת יום הכיפורים למלחמה הזאת, שמלחמת יום הכיפורים התנהלה בגבול רחוק מהיישובים. הצבא הסורי הגיע כמעט עד שערי רמת מגשימים, זהו. הפריצה שלו הייתה מרכז הגולן, אז עוד לא היו שם יישובים, ובצפון, כן, זה היה קרוב ליישובים, אבל ברוך השם, אביגדור קהלני, וכן, חטיבה 7 עצרה את הסורים. אבל בדרום זה היה בתעלה, רחוק מהיישובים. אנחנו, מרצוננו, מתפיסתנו, הבאנו את האויב אל הגבול, ועכשיו המלחמה מתנהלת בתוך מדינת ישראל מול אזרחים. למה אני אומר לכם את כל זה? כי אני חושב שלחפש עכשיו אשמים זה טעות. אני אומר שוב, כולנו אשמים בדבר הזה, שהשלמנו עם הקונספציה הזאת. נכון, כשאריק שרון הציע את הטירוף הזה לפנות את גוש קטיף, אנחנו אמרנו לו שזה מה שיקרה. איך אומרים? אז אמרנו. אם הציונות הדתית היום לא הייתה נכנסת לממשלה, אלא בתנאי שיש התחייבות בכתב ובציבור שמחסלים את החמאס, אולי זה לא היה קורה. אבל גם אנחנו בסוף נפלנו לתוך האשליה שצריך להכיל את האימות, שאם אנחנו נהיה נחמדים וניתן להם עבודה וסיוע הומניטרי ונדאג להם לחשמל ולדלק, הכל יהיה בסדר. לא לקחנו בחשבון את השטן הנאצי שעומד מאחורי כל זה. איראן. לכן, את כל הסיפור הזה סיפרתי, יש עוד הרבה סיפורים לספר על הדבר הזה, אבל זה לא חשוב כרגע, רק רציתי להגיד דבר אחד. זה לא חוכמה עכשיו להתחיל לתקוף את זה ואת זה ואת זה ואת זה. כולנו, כולנו, אתם יודעים, תמיד יש אנשים שכל הזמן יתריעו, בסדר. אבל כל המנהיגות הפוליטית וכל המנהיגות הצבאית נכשלה בזה. אגב, בצבא אני לא רוצה להאריך, אבל זה הסיבה שסילקו כל מיני אנשים שדיברו אחרת. חשבו שהם קיצונים. אנחנו צריכים מפקדים רגועים שמבינים איך מכילים את האימות ואיך דואגים שיהיה שקט. לא בלוחמנים. סיפר לי בוגר שלנו. אתן דוגמה שהיא לא נוקבת שמות. היה לפני כמה חודשים מ"פ בפלוגת מילואים שתפסה קו בצפון מול החיזבאללה. פתאום הוא רואה שהחיזבאללה מגיעים אל הגדר. אז הוא נתן הוראה לראות מעל הראשים שלהם ולגרש אותם. מיד קראו לו לא מגד, ואחר כך למחת. למה אתה עושה בעיות? למה אתה מחמם את הגזרה ללא צורך? אז מה הם יגשו לגדר? אנחנו נדע להתמודד איתם. כל האפסדים שהיו כשהפלסטינים היו ליד הגדר, הם פשוט הכינו את הפרצות. וזה מה שהוא אמר למפקדים שלו, הם ניגשים לגדר, הם יכולים להכין שם כל מיני דברים.
לא, אתה רואה שחורות. רבותיי, אנחנו כולנו עם שוחר שלום, אוהב שלום, חיינו ברמה חומרנית גבוהה. אנחנו יותר מכל דבר משתוקקים לשקט ולשלווה, וזה מה שמשבש לנו את הראייה. הייתי אצל אחד הפצועים בשבוע שעבר, אחיו נמצא במודיעין מחקר, עובד בקריה. אז הוא אמר לי את משפט כזה, אומר, תדע לך, הניתוח של הממצאים הוא תמיד תלוי באיזה גישה, באיזה קונספציה אתה ניגש לממצאים האלה. זהו, זה הכל. כך היה ביום הכיפורים וכך היה היום. ואני חושב, אני אומר שוב, אחרי המלחמה בטח יעשו את מה שצריך, אבל היום אני חושב שאנחנו צריכים להבין, כולנו אשמים שנכננו לקונספציית השלום של אוסלו. זה לא משנה, אנחנו נגד אוסלו, והנה אנחנו בעד ארץ ישראל השלמה וכו', אבל הקונספציה שאם אנחנו נשתדל להרגיע ולא ניזום לחימה, יהיה שקט. הקונספציה הזאת התמוטטה סופית, אני מקווה. ואני אומר את כל זה כדי לומר שלא לחפש אשמים עכשיו. זה בעיה של עם ישראל כולו. וככה, לצערנו הרב, עם מחיר מאוד מאוד קשה, הוא התפכח מהאשליה הזאת. אבל יש עוד משהו, אז זה מה שאמרתי קודם כל לתלמיד הזה שהתקשר אליי ואמר, שאל אותי מה לעשות, מה להגיד לחיילים, אמרתי לו קודם כל תגיד להם את הדבר הזה. זה לא בגלל זה ובגלל זה ובגלל חיל אוויר ובגלל, זה הכל שטויות. זה בגלל הקונספציה המוטעת שעם ישראל חי בתוכה 30 שנה, וטוב, עכשיו פתחנו את העיניים. אבל לא צריך להתחיל לחפש אשמים. אבל אמרתי, אני אומר עכשיו עוד דבר. למשל כזה, ששמעתי אותו פעם ממורי ורבי, ואני רוצה להשתמש בו כדי לומר אותו על המצב. אני לא זוכר באיזה הקשר הרב טאו אמר את המשל הזה, אבל הנמשל הוא מה שאני עכשיו רוצה לומר לכם. אדם, הבן שלו היה צריך לעבור ניתוח מאוד מסובך. הוא לקח את כל כספו, הגיע לפרופסור הכי חשוב שיש בתחום הזה, למומחה הכי גדול, למנתח הכי טוב, ושילם לו ואמר לו, אני מבקש שאתה תנתח את בני. כדי שיהיה הכי טוב. טוב, סגרו. הוא מגיע ליום של הניתוח, אז הפקידה עוצרת אותו ואומרת, תשמע, הפרופסור חלה, הוא לא יכול לבוא, וזה וזה ינתח אותו. מנתח, נקרא לו לצורך העניין מדרג ב'. עכשיו, מה תעשה? אופציה א', מה? אתה מנתח? אני קבעתי מנתח טוב, מה אתה יודע? אתה יודע? אתה תדע לעשות זה כמו שצריך? אוי ואבוי אם לא תעשה את זה כמו שצריך. טוב, איך המנתח אחרי זה יעבוד, אתם יודעים. אופציה ב', לגש למנתח, לחבק אותו, לתת לו ביטחון ולהגיד לו, אם הקדוש ברוך הוא סידר שאתה זה שתנתח בני, אני סומך עליך ב-100% ואני בטוח שהשם יהיה עם היד שלך ואתה תציל את בני. איזה אופציה הייתם מעדיפים? ראשונה או השנייה? אין שאלה. זה בדיוק מה שקורה היום. כל הזמן אני שומע אנשים שאומרים, מה זאת אומרת? אנשים שיושבים בקבינט הביטחוני, הם אלה שבישלו את הקונספציה הזאת הרבה שנים. הם אלה שנכשלו וגרמו למה שקרה.
איך יכול להיות שעכשיו הם ינהלו את המכינה, את המלחמה? כשליברמן, ואתם יודעים שאני לא מהמעריצים שלו, אבל לפני 5 שנים כשר ביטחון הוא עזב את הממשלה מפני שהוא דרש לחסל את החמאס, ואמרו לו אתה פנאט הקיצוני, אז הוא עזב את הממשלה כשר ביטחון. אמר, עזבו פוליטיקה, אני רוצה להיכנס לקבינט המצומצם ואין לי שום תנאי אחר. כמובן שלא הסכימו. הוא אדם שמדבר אחרת, שחושב אחרת. ואני לא מדבר על כל מיני דמויות בצבא שאתם יודעים שהם עכשיו מחפשים את עצמם כי אין להם תפקיד, כי חשבו שהם פנאטים. אז יש אנשים שכל מה שיש להם לומר זה לצעוק, איך האנשים האלה יובאו אותנו לקרב כל כך קשה? תשובה. יש בעל בית. אם המבחן הזה יתרחש, שהממשלה הזאת וצמרת הצבא הזאת, היא צריכה לנהל אותו ואין דרך לשנות את זה, אנחנו צריכים להאמין בהם, לחבק אותם ולחזק אותם ולחזק את האמון. אני נוהג לומר שלוחו של אדם כמותו, הם שלוחים של כל עם ישראל. אני רוצה להגיד לכם עוד משפט. אני לא מקנה באף אחד מאלה שצריכים לקבל את ההחלטות. כל אדם בר דעת מבין שזה החלטות קשות מאוד. איפה להתחיל? עם החמאס ועם החיזבאללה? החיזבאללה הוא אויב הרבה יותר גדול, אולי צריך לתת שם מכת מנע, אבל ארצות הברית אומרת שזה אסור, אז עכשיו אנחנו צריכים תמיכה בינלאומית וגם נותנת לנו נשק. אז, ושם יש לנו בעזה, יש לנו את החטופים, ויש לנו 1.5 מיליון אזרחים, ואם אנחנו נפגע בהם יותר מדי, אז בשנייה כל התמיכה הבינלאומית יכולה לעזוב אותנו. איך מנהלים את המלחמה הזאת? אני אגיד לכם, אני כל יום מקפיד לומר, שלח אורך ועמיתך לראשי מדינת ישראל, שריה, יועציה וראשי צבאה, ותקנם בעיצה טובה מלפניך. לב מלך ביד השם. העולם הוא לא הפקר. הוא לא תלוי לא בראש הממשלה ולא ברמטכ"ל. העולם תלוי בקדוש ברוך הוא. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה להושיע את עם ישראל, הוא ידאג שראש הממשלה והרמטכ"ל וראש שב"כ יקבלו את ההחלטות הנכונות והחיילים יבצעו את זה ויהיה סייעתא דשמיא. יש משהו בלתי מוסרי בעליל שיושב עיתונאי או אפילו אזרח אחר ואומר הוא לא מתאים והוא לא מתאים ולא זה ומה פתאום הוא ומה פתאום הוא. לא מבין, אתה יכול לשנות את העובדה הזאת? אתה לא יכול לשנות. אז קודם כל תחבק את מי שיש ותתן לו כוח. אל תילחם נגדו עכשיו, להפך. תן לו אמון ושירגיש שכל העם עומד מאחוריו. אני רוצה לומר לכם גם משהו מאוד עקרוני. אני קיבלתי על עצמי לפני הרבה שנים, אני יכול לספר לכם כי זה משהו מאוד עקרוני, פעם טלפן אליי חייל וסיפר לי שעושים לו עוול. נו, זה מאוד פגע בי ואני כבר התלהמתי ורציתי להתקשר למפקדים ולהגיד מה זה וזה וזה. וידידי היקר הרב יגאל, שיש לו ניסיון קצת יותר ממני בתחומים האלה, אמר לי, לפני שאתה עושה משהו,
יש לנו בוגר שם ביחידה, תקשר אליו ותשאל אותו מה הסיפור באמת שהיה שם. אמרתי, רעיון יפה. טלפנתי לבוגר הזה, ושמעתי ממנו סיפור אחר לגמרי. ובאותו רגע הבנתי, אסור להתערב בדבר שאתה לא מכיר את כל ההיבטים שלו. זה שכל אחד נהיה פרשן צבאי, וכל אחד יודע את מי צריך להתקיף, וכל אחד יודע מה צריך לעשות, זה ילדותיות. מישהו מאיתנו מבין את כל הדילמות שיש בפני מקבלי החלטות? לא רק הדילמות, מהם הכלים, מהם הנתונים, מה מסביר השבק, מה מסביר המוסד, איזה טכנולוגיה יש לנו. כשהרמטכ"ל אומר, אני יודע שהם מחכים לנו ומכין לנו הפתעות, אבל הם יגלו שיש לנו הפתעות יותר גדולות. מישהו מאיתנו מכיר את ההפתעות שלהם או ההפתעות היותר גדולות שלנו? לא. אז אני מציע שמשהו מוסרי, תתרגל לא להתערב בדבר שאתה יודע שאתה לא מכיר אותו מספיק טוב. מערכת ההחלטות שצריכים לקבל בקבינט בראשות הצבא, אני משוכנע, לא חשוב מי נמצא שם כעת, הם כולם רוצים לנצח, הם כולם אנשים שמבינים בתחום הביטחוני, והם כולם יעשו מאמץ להפעיל את כל הכלים ואת כל הכוחות וכל הכישרונות וכל מה שיש למדינת ישראל על מנת להגיע להישגים הטובים ביותר במינימום עבדות. יש למישהו ספק בזה שזה מה שהם רוצים? אני לא חושב שיש למישהו ספק. וכיוון שזה ברור שזה מה שהם רוצים, עזבו רגע מה האחריות על מה שהיה. בואו נדבר על העתיד. אנחנו כולנו צריכים לחבק אותם, לתת להם אמון, ולחזק אותם שיצליחו במשימתם. אוי ואבוי לנו אם איזשהו מפקד פוליטי או צבאי בשיקולים שלו יכניס גם את השיקול מה יגידו עליי. אוי ואבוי. השיקול היחידי שצריך רלוונטי זה איך לנצח במינימום עבדות. ואנחנו צריכים לתת את הגב לאנשים האלה ואת האמון גם בצבא, אני אומר את זה לכל החיילים שלנו. אני רוצה, מוכרח לומר לכם, אני עברתי כמה מלחמות. לא תמיד המפקדים הישירים שלי היו משופרה דשופרה. לא תמיד. ועכשיו אני לא הולך לספר סיפורים צבאיים. אבל אני תמיד ידעתי, אלה אנשים שריבונו של עולם שם אותם כאן, איתם אני הולך, אחריהם אני הולך, אנחנו ביחד מנצחים. זה משהו מאוד מאוד מהותי ועקרוני. אנחנו עכשיו צריכים להאמין בכולם, לתת אמון בכולם. חשבונות נעשה אחרי הניצחון. עכשיו כולנו צריכים לדבר רק באופן חיובי, להעריץ, אני אומר לכם, זה אחד התופעות הכי הכי ש... לי גורמים התרגשות. יותר מהגבורה של אותם גיבורים שנלחמו בעוטף, מה שמפעים אותי, זה ש... רבבות אנשים אומרים, תנו לנו להיכנס לעזה. אני יודע מה, אנחנו יודעים מה זה להיכנס לעזה. והם אומרים את זה בפה מלא. זה פלא שאין דוגמתו.
ואנחנו צריכים להאמין בעם ישראל, והחיילים נותנים כוח למפקדים, והמפקדים ייתנו כוח להנהגה הפוליטית, והכל הוא תחת השגחה. כי לא יתוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. אני בשנים האחרונות הפסקתי להגיד את זה, אבל אני ללמד את זה, אבל אני עכשיו מסיים את השיעור, אז אני רק אומר לכם, לצערי הרב, בגלל מצבי, אני לפעמים נאלץ לקצר קצת פסוקי דזמרה, כדי לומר בזמן, להגיע ל-18 בזמן וכו', בגלל מחלתי. בפוסקים כתוב שהדבר הראשון שצריך לקצץ זה יהי כבוד השם לעולם, כי זה לא פרק מקורי של דוד המלך, אלא זה אוסף של פסוקים. אבל איך אפשר בימים אלה להתפלל ולא להגיד השם אפיר הצד גויים, איני מחשבות עמים, כי בחר השם בציון נבעל המושב לו, כי יעקב בחר לו יא ישראל לסגולתו, כי לא יתוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. יש בעיות, והוא רחום יחפר אבון ולא ישחית, ירבה לשיבה פה, השם הושיע המלך יענן מיום קרנו. אפשר להתפלל היום בלי להגיד את הפסוקים האלה? אז אני כך נהגתי לעצמי, אני לא פוסק פה הלכה, אני רק מספר לכם שאת הפסוקים האלה אני מאוד מקפיד לומר כל יום ולהגיד אותם בכוונה וברגש, כי באמת זה הכוח שבסוף מניע את הכל, ועל כך אני מקווה לתת בשיעור הבא. מחר אני רוצה לדבר על הפסוק בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. יש לי שעה שלמה לדבר על הפסוק הזה, וזה כמובן נוגע לכל מה שקורה היום, ותודה רבה לכולכם. שלום.